המלחמה הזאת קשה, התנגשויות חריפות ומרירות, שריון ואוויר. מלחמה כבדת ימים, כבדת דמים. במלחמת ששת הימים נמסרו ההודעות למשפחות לאחר המלחמה. בתום המלחמה, ויכולנו אז גם להתייחד עם הנעדרים. עכשיו אנחנו בעיצומה של המלחמה, ואיננו יכולים, איננו יכולים, לתת את הביטוי הציבורי עכשיו לאבל הכבד על החללים. אנחנו צריכים עכשיו להמשיך וללחום בחירוף נפש, בגבורה ובאמונה, כעם שיודע שנלחם על חייו, ואנחנו נלחמים על חיינו. משהו קרה לדיין במלחמה. ביום השלישי רביעי של המלחמה, דיין התהלך בין המפקדים בצה"ל ובין הפוליטיקאים בתל אביב, ואמר, זהו חורבן בית שלישי. חורבן בית שלישי, פירושו דבר, זה סוף המדינה.